Calma ali, outra coisa. ייי, הנה נועם יפתח לכולם. נועם, מיקה, נועם, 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 מיקה. נועם, נראה לי את שלך האחרון תפתח, לא? עוד יש! אבא צריך גם? הנה, נועם פותח לכולם, תראי, וואו, איזה מהירות. וואו, תראי לי, אמא. נועם, רואים? נופה! לאט לאט, לאט לאט. זה הפתיחה של השונה, זה הכל. צריך למצוא את השיטה. אני חושב מהאמצע. בדיוק. אוי יו, כמעט אף לא ארטיק. עם ארטיק היאף, זה היה עכשיו הרבה צפיות. אתה רוצה לנסות עוד פעם ולהעיף אותו? חצוף, אפילו הפח קרוב, אה? נו, טעים לכם? כן. איזה ארטיק אני אבחר? אבל אתה יכול לחמור לי? כן. הנה, תשימי פה בפח, יש לי עוד כזה. בפח? כן. זה ארטיק הזה. נו, תאכל ליד בבקשה. זה ארטיק הזה אתה תאכל. חצופה, את באה לעבוד עליי, אה?